רולינג. ואקשי. אלקס הומו, אני מאוהב. מה קורה בתסריט? גמור מושלם 100%? איזה גמור מושלם? צריך לכתוב את כל הדבר הזה עכשיו. נו מה, תסריט זה החלק הכי קל בעולם. יאללה, כתוב. תעשה 30 עמודים מהאות ריש. נו מה, איך מתקדם? זוכה באמי? ברוס וויליס הולך מכות עם גודזילה. אבל גודזילה לא באפקטים, באמת מביאים גודזילה. כל ניו יורק מתפוצצת וזהו, אין יותר ניו יורק. וכולם כועסים עלינו. אני אכתים לך, אתה תכתוב. א', נון, יוד. נו, אתה סתם רוצה שאני אכתוב, אני אומר. לא, לא. היי. נו, זה סתם. תרשום את השם שיהיה על כל עמוד. שיהיה בענק באלכסון על כל הטקסט. דמות ראשית נכנסת, מתה. לא יכול סתם להרוס את ראשית שלך. בסדר, חכה רק, תראה לאן זה מתקדם. דמות שנייה נכנסת, מתה. תפסיק להראות את הדמות הראשיות שלך. נו מה, לא ראית לי משחקי הכס. אדוארד נורטון נכנס, והוא הפיצול אישיות של קווין ספייסי, שהוא למעשה קייזר סוזה, שבט בטיטניק. וקוראים למעשה על כדור הארץ, ולא The Planet of the Apes. תרס לי הרגע, זה 20 סרטים ברצף. טוויסט! מגלים לי שלמעשה כל הזמן הזה הדמות הראשית הייתה חישוב. מה? זה אדיר. נכון? אתה מוכן להזיז את הרגליים שלך? כתוב. אתה מוכן להזיז את הרגליים שלך? אתה מוכן לסתום את הפה המזדיין שלך? אוקיי, הדמות הראשית נכנסה ואומרת לדמות השנייה, כתוב שמה עשה בלב... רגע. הדבר הראשון שאתה צריך לדעת בכתיבה זה שאתה עושה סט-אפ לפאנץ'. תשמע, אתה לא יכול לעבוד ככה, זה כמו שאתה בונה בניין, אז התסריט הוא הלבנים, אתה לא יכול בלי התסריט. בוא נשחק דום. תירה בו. בסדר, רגע. תירה בו. נו, תירה בחבית. אני מנסה. נו, פשוט תירה. אני מנסה, רוצה לשחק לי עם קובי. לא, אוקיי, נשחקנו יותר מדי זמן, בוא פשוט נחזור לכתוב. נו, תירה בו. תמות, נו, למה לא עובד? כמה עמודים יצא? 350. קצץ 450. תעשה סצנה עם 8 הליקופטרים. כולם מתפוצצים. אי אפשר לעשות את כל הדברים האלה. אי אפשר, זה בן דוד של אמא שלך, זונה! אלקס הומו, תסריט! סצנה עונה 2, פרק 1, טייק 1, טייק 2. תירה בו! תמות! נו, למות! זה גפן! למות, אני הייתי נוסר! תירה, תירה. סצנה 34, טייק 2. תירה בחבית. אני מנסה. נו, פשוט תירה. אני מנסה. לא, כבר. אני רוצה לשחק עם קובי. לא. מה לא? אני אוכל אותך. לא, חייב שאין קאט. חייבתי שיש קאט. אלקס הומו. אני... רגע, עוד פעם.